אמרתי למחוק את חווארה, כשהיה ברור שהכוונה היא לא חס וחלילה לעשות את זה לאנשים, אלא רק להסביר שאיפה שיש טרור שמתחבא מאחורי אוכלוסייה, אין מנוס מלשלול את הדבר הזה. עד כמה שאתה יודע, מדינת ישראל חקרה לעומק את הרעיון הזה של עזיבה מרצון של עזתים, הכנו את עצמנו לכך באיזשהו אופן, אנחנו מכירים את הנושא הזה מקרוב. אני באתי לראש הממשלה בשבוע השני של המלחמה, ואמרתי לו, תראה ראש הממשלה, הטבח, 7 לאוקטובר, חידד, אני חושב, את השורש של בעיית עזה, ונותן לנו הזדמנות לשים את זה על השולחן של הקהילה הבינלאומית. לחשוף אגב את הצביעות, תראי איך סיסי, איך שמתחילה המלחמה, בונה חומה ענקית, הופך את עזה לבית הכלא הגדול בעולם, ובעצם כופה על אנשים שרוצים לצאת מיוזמתם, ואומרים לו, אני אפילו לא בא למצרים, תן לנו לצאת דרך מצרים, נלכת למקומות אחרים, והוא אוסר עליהם. אגב, בדיוק כמו שהעולם הערבי במשך 76 שנה, אמרתי, מחזיק בכוונה את עזה כבעיה של מדינת ישראל, כדי להיאבק בה. אז אני חושב שהרוב הגדול של אזרחי ישראל רצו לראות נוף לים, נכון? משדרות ומעוטף עזה, ודיברו על למחוק את עזה. אין שום פתרון אחר לבעיית עזה, אנחנו לא יכולים לחיות עם 2 מיליון נאצים.